סיפרתי לכם, יש איזה מישהו בשכונה שלי, יש לו סבתא מרוקאית, הוא סיפר לי, דיברתי על זה בשיעור, הוא סיפר לי, אומר לי הרב, סבתא שלו מרוקאית, גיל 95, הייתה בבית חולים, מאושפזת, מצב לא פשוט בכלל. מתלחששים ביניהם עם הרופאים. היא קוראה לבן שלה, אמרה לו, כפר עליק. מה הרופא אמר? שמה הוא יגיד לה שאמר שעוד מעט יתמתה? אז אומר לה, תגיד, תגיד את האמת, ולא תגיד מה הוא אמר. אומרת לה, אני אגיד לך מה הוא אמר. הוא אמר שאני אמות. תגיד לו שאני אחיה יותר הרבה ממנו. רבותיי, הרופא הזה מת, והיא נשארה חיה עד גיל 106. עוד 11 שנה. הרופא מת לפניה. מה הוא יודע? אף אחד לא יודע. נכון, יש לו את המבט הרפואי שלו שהוא יכול להגיד שמה זה מת, אבל זה לא אומר כלום. הרבה אנשים שחשבו שימותו נשארו לחיות, והרבה אנשים, אמא שלי, מראתי מי עליה, שלום, אני סבור שבית חולים הרגו אותה, לא משנה, לא נכנס לזה עכשיו, אבל הרופא אמר מחר היא באה הביתה, ולמחר היא הלכה הביתה לעולם הבא. אין לה כלום, מחר היא באה הביתה. אז מישהו יודע משהו כאן בעולם הזה? אנחנו יודעים לראות. יש לנו משקפיים של ריתוך. הכל שחור, לא רואים כלום. לא רואים בקושי מטר. הראות לקויה מאוד. והאדם מחליט החלטות, ועוד מייעץ לאחרים, ואני אומר לך, ותשמע ממני, ואל תשמע לרב. תגיד לי, מי אתה? הרב אומר דעת תורה מה השם אמר. מה אתה אומר? מי אתה אומר? מה השד אמר? מה אתה יודע מהחיים שלך?